יש לי איזה בחור בבאר שבע, עשיתי להם לפני שנתיים בערך שיעור קבוע, כל יום חמישי. עשיתי קבלה בסוף השיעור, לא ללכת השנה לחוף ים מעורב. קם בן אדם אמר לי, אני. אמרתי לו, אתה בטוח? אמר לי, כן. חוף ים מעורב לא הולך. גם ככה באר שבע, אני צריך לנסוע לאשקלון, אתם מבינים? אז טוב, אמר לי, אין לו הולך. שבוע אחרי כן, יום חמישי הוא בא אליי, אומר לי, הרב אלצ'ה, אני חייב לספר לך איזה משהו. אתה יודע, הוא בא שפוף כזה. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, שמע, שבוע שעבר, קיבלתי על עצמי לא ללכת לחוף ים מעורב. וחבר התקשר אליי, אמר לי, בוא, אנחנו הולכים לבריכה העירונית. ועליתי לאוטו, נסעתי איתו. אמרתי לו, אתה רוצה להגיד לי שכנסת לבריכה? אני מוציא את החגורה, אני קושר אותך. הוא אומר לי, הרב, שמע, עשיתי, אמרתי לעצמי, שמע, קיבלתי חוף ים מעורב, לא קיבלתי בריכה עירונית. מה, לא הרב? אמרתי לו, נכנסת? הוא אומר לי, תקשיב, אני אגיד לך את האמת, בדרך, בנסיעה, אני נוסע כבר, אתה יודע, עם הגלגל ים, עם הברווז, כל העניינים. אני בדרך, כן, עם הפונפון והכל. ואני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, בוא, אני רמה יומה. הרי מה הרב ביקש? כאילו, מה השם רוצה? שאני לא אהיה במעורב במקום. אז מה, אני לא הולך לים, הולך לבריכה, זה לא אותו דבר. עכשיו, איך אני אגיד את זה לחבר שלי? הוא לא מבין תורה, מצוות, מעשים טובים, כאילו. נגיד לו, עכשיו אני חוזר בתשובה תוך כדי האוטו, כאילו, מה, קיבלתי קבלה באות? הוא יגיד, השתבשתי. אמרתי לו, תקשיב, יש לי לחץ בבטן, קח אותי הביתה, קח אותי. אתם מבינים? ככה צריך לעשות. אם היית אומר לו, שמע, תחזיר אותי, אתמול קיבלתי קבלה, שבוע... הוא לא מבין אותך, חושב שאתה משובש. הבטן, תקשיב, אני לא יכול, קחתי... הוא אומר, חזרתי הביתה, לא הלכתי. אמרתי לו, תקשיב, אתה לא יודע מה עשית. באותו רגע בורא עולם נחת עליך, טרח.